ובכן, אתמול עם הנץ החמה פשטו כוחות ישראליים, כוחותינו, על אונייה שהובילה טילים שהטווח שלהם הוא כ-200 קילומטר. ראש החץ הקרבי שלהם הוא כ-250 קילו. והם כולם נשלחו על ידי סוריה דרך איראן, כשהמטרה הסופית היא כן הצרעות הטרוריסטי, הג'יהאדו פשיסטי, רצועת עזה. ואני יותר מאשר התפעלתי מן המבצע הזה, שהוא בהחלט ראוי להתפעלות, דווקא תשומת הלב שלי הוסבה למסע ומתן המגוחך והדגנרטי שאנחנו מנהלים עם האויב הג'יהאדו פשיסטי בראשותו של אבו אדולף מאזן. ולמה אני מכוון? אחת הדרישות המובהקות של מדינת ישראל במסע ומתן הזה הוא קץ הסכסוך. אם כך, לשמה אנחנו בכלל מנהלים את המסע ומתן הזה, שהרי לעולם, אבל לעולם, לא נוכל להגיע, לא משנה מה יהיה סופו של המסע ומתן, לקץ הסכסוך. שהרי אנחנו מנהלים מסע ומתן עם אבו אדולף מאזן, שאין לו דריסת רגל לישות הטרור העזתית. כלומר, אנחנו אמורים להסכים למדינה ג'יהאדו פשיסטית ביהודה ושומרון, שתהיה כן טרור וכן מרצחים החל מהרגע שצהל יפסיק לשלוט בכל שטחה, ובתמורת זאת לא נקבל קץ הסכסוך אלא את התחלת הסכסוך. כי עזה, אמנם המשלוח הזה נמנע, אבל כולנו יודעים שיש יצור עצמי, אין של קסאמים פרימיטיביים למחצה ואין של טילים ורקטות משוכללות יותר, וכולנו יודעים ושומעים מדי יום מהם רצונותיו ותוכניותיו של החמאס, והרצונות והתוכניות הללו לא יכולות בשום פנים ואופן לעבור מן העולם ולא יעברו מן העולם כתוצאה מהסכם כלשהו, לא משנה מה יהיה תוכנו, עם אבו אדולף מאזן. כלומר, אנחנו, שמטרתנו העליונה במסע ומתן הזה להגיע לקץ הסכסוך, אנחנו מנהלים מסע ומתן שבו ברור לגמרי שלא משנה מה תהיה התוצאה של המסע ומתן, לא נשיג בכלל את קץ הסכסוך. אבל בכך עוד לא אמרנו דבר על כך שדרישה נוספת אולטימטיבית שלנו מהאויב הערבי, זה שהמדינה הג'יהאדו פשיסטית שתקום ביהודה ושומרון תחת שלטון של אבו אדולף מאזן ואו יורשיו לאחריו, המדינה הזאת תהיה מפורזת. מדוע? משום שאנחנו רוצים הסכם שלום שיבטיח שהאויב הערבי לא יוכל בשום פנים ואופן לחדש את המלחמה נגדנו, כי הוא יהיה מפורז מנשק. האם הסכם כלשהו עם אבו אדולף מאזן יכול להביא את רצועת עזה לפירוז מנשק? כלומר, לשמה אנחנו מנהלים בכלל מסע ומתן איתו? מה ייתן לנו הסכם איתו? כלום. ולכן, כל חברי הכנסת של מפלגת העבודה, כל חברי הכנסת של מרץ, אני לא מדבר על חברי הכנסת הערביים, שהם כולם ללא יוצא מהכלל, ואני מדבר על המפלגות הערביות, הם סרסורים ושליחים של הג'יהאד ופשיזם הערבי, וגם למרבה החרפה, כל חברי הכנסת של סיעה קואליציונית, שנקראת בשם המגוחך התנועה, ומרבית חברי הכנסת של יש עתיד, כולם תומכים במסע ומתן המופקר הזה, שברור מראש
ששתי המטרות הכי חשובות והכי חיוניות למדינת ישראל במסע ומתן לא יכולות להיות מושגות מלכתחילה, ותהנה תוצאות המסע ומתן אשר תהנה. מה כן משיג המסע ומתן? לחצים בלתי פוסקים על מדינת ישראל לעוד ועוד ויתורים, ובעניין הזה יש חזית מתואמת, מושלמת, בין האויב מבחוץ לבין האויב האדום מבפנים. חד הם מה? מול ממשלת ישראל ניצבת חזית של האויב הערבי, הצורר קרי כעושה דברו של חוסני אבן אבדאללה אובמה, והאויב מבפנים בניצוחו של הרצוג ינוקוביץ', זהב הגלון, ושלא לדבר על חנין זועבי ודומיה ודומותיה מן השליחים של הג'יהאד ופשיזם הערבי, השליחים הישירים בכנסת ישראל למרבה החרבה. זוהי דמותו של המסע ומתן הזה, שאת חוסר התוחלת שבו דווקא הזכיר המבצע היוצא מן הכלל של כוחותינו המודיעיניים והימיים אתמול עם הנץ החמה.